בוקר טוב לכולם, עדיין בוקר, אז אני אברך אתכם בבוקר טוב. קצת, אם אפשר להסיט טיפה את הפרוג'קטור הזה מהפנים שלי, אני בעיה עם זה. עודד דיבר קודם על גריד פריטי ועל אנרגיה מפוטו-וולטאים, ואני הייתי רוצה קודם כל להסב את תשומת לבכם. מאחר ומדובר בייצור לצורך צריכה עצמית, אז בואו אולי כדאי שקודם כל נוריד את הצריכה העצמית. התייעלות אנרגטית זה שלב ראשון, ואחרי זה להוסיף על זה את הצריכה העצמית מייצור פוטו-וולטאי ואחרים. בשנת 2008 הוחלט על צמצום או הקטנה, לנקוט הממשלה, לנקוט בצעדים לצמצום צריכת האנרגיה בסדר גודל של 20%. מ-2010 הכנו תוכנית לאומית להתייעלות אנרגטית. התוכנית כללה את המגזרים הבאים: המגזר הביתי, המגזר התעשייתי, מסחרי ציבורי, רשויות מקומיות, מגזר חקלאי, משק המים ובנייה מודעת אנרגיה. אתם מוזמנים להיכנס לאתר האינטרנט של המשרד ולעיין בתוכנית לפרטיה. פילוח צריכת החשמל בשנים האלה, אנחנו התבססנו על נתונים שהיו מעודכנים לשנת 2008. אנחנו רואים שישנם שלושה מגזרים עיקריים: המגזר הביתי, המגזר התעשייתי וכמובן המגזר המסחרי ציבורי. שלושת המגזרים האלה הם צרכני האנרגיה הגדולים ביותר, צרכני החשמל הגדולים ביותר במשק. התייעלות במגזר הביתי מראה שאנחנו יכולים להגיע שהפתה כ-15.2 מיליארד קילוואט שעה, בצפי של גידול של 3.5% בכל שנה. אנחנו מגיעים לחיסכון של 7,700 מיליון קוטש סליחה, 7,700 מיליארד קוטש ב-2020, שזה מהווה בערך כ-47% מצריכת החשמל באותה שנה. צריכת החשמל במגזר התעשייתי כ-11.2 מיליארד קוטש. התרומה של התייעלות אנרגטית במגזר על פי העבודה שנעשתה במשרד האנרגיה מהווה כ-2.8 מיליארד מיליון קוטש, וחיסכון זה מהווה כ-17% מהחיסכון הצפוי על פי התוכנית. התוכנית כמובן הייתה גם עם פריסה כלכלית, פריסה של פעילות, גם בתקינה וגם בחקיקה וגם באכיפה וגם בטכנולוגיות וגם בשיפור של התייעלות אנרגטית, והתוכנית כולה כוללת מגיעה לסכומים שהם מאוד מעניינים. כאשר עודד דיבר על 32 מיליארד שקל בהשקעה, אנחנו מדברים על השקעה של בערך 2.5 מיליארד, 2.2 מיליארד מיליון למשך 10 שנים, כאשר החיסכון באותה תקופה מכל המגזרים אמור לתת בערך 48 מיליארד שח. זאת אומרת, אנחנו משקיעים 2.5 מיליארד, 2.2 מיליארד ומגיעים לחיסכון של כ-48 מיליארד. התייעלות במגזר המסחרי ציבורי, רבותיי, המגזר המסחרי ציבורי זה המגזר שגדל הכי הרבה. הוא כנראה גם ממשיך לגדול, כי כל זמן שאנחנו נצטרך שירותים כאלה ואחרים, המגזר הזה יגדל. שני מגזרים בעצם אנחנו צופים גידול גדול, זה המגזר הציבורי והמגזר הביתי. מגזר הביתי בגלל שאנחנו כמובן כל הזמן גדלים ומתרבים, והמגזר הציבורי בגלל שאנחנו צריכים את השירותים שלו. עד שנת 2020 אנחנו צופים לחיסכון של כ-3 מיליארד ו-600 מיליון קוטש, זה מהווה חיסכון של 22%. כמובן יש לנו גם חיסכון ברשויות המקומיות, וגם שם ניתן לעשות הרבה. הרשויות המקומיות צורכות כ-10 מיליארד קוטש לשנה. אנחנו רושמים גם חיסכון, פעילות חיסכון במגזר החקלאי. אני לא אפרט את זה, אתם מוזמנים בהחלט להסתכל. ובמגזר משק המים, שבארץ הוא בנוי משני חלקים. עכשיו אנחנו מדברים על ייצור מים
או התפלת מים, אנרגיה להתפלת מים, ואנחנו מדברים על אנרגיה לשאיבת מים וטיפול במים וטיפול במתקנים כמו מטשים ואחרים. גם פה עם פעילות נכונה ופעילות אמיתית של התייעלות אנרגטית אנחנו יכולים להגיע לחיסכון גדול וגדול מאוד, גם בייצור וגם בטיפול וגם בהתפלה. אנחנו מנסים לקדם נושא של הטבות במיסוי מול רשות המיסוי. מי שמכיר אותי, מי ששמע כמה פעמים שאמרתי את הדבר הזה, בעצם כל העבודה מוכנה. הנושא של פחת מואץ כמעט סגור. הוא צריך להיסגר רק ברשות המיסוי. הוא היה מבחינתי סגור כבר לפני שנה. אני מקווה שהשנה הזאת אנחנו ננסה ונצליח לקדם את הנושא הזה. נושא נוסף שאנחנו מנסים וניסינו לקדם, וזה כמעט סגור, צר לי שאני חוזר על המילה כמעט, כי ככל שזה תלוי בנו זה סגור, ככל שזה תלוי בפונקציות אחרות, גם בממשלה וגם במשרדים אחרים, אנחנו קצת בבעיה. הנושא של טיפול בצ'ילרים, אנחנו יודעים שבערך 20% לפחות מצריכת החשמל היא עבור קירור ומיזוג באמצעות צ'ילרים. אנחנו קידמנו שני תקנות שמחייבות, אחת שמחייבת ביצוע בדיקה נצילות של צ'ילרים, והשנייה דיווח או אישור כניסה של מינימום COP לצ'ילרים. שני התקנות האלה אושרו כבר בדצמבר, לדעבוני עד היום הם לא פורסמו, כתוצאה מחילוקי דעות שנתגלו אחר כך עם משרד המשפטים. אנחנו מאמינים שניתן להקטין את צריכת החשמל בצ'ילרים ביותר אפילו מ-20%. כאשר השנה כבר נכנסה לתוקפת תקנה שלא מאפשרת לייבא גז C22 לעומת גז ירוק, ושנה הבאה בכלל לא יהיה אפשר להביא, אנחנו באים ומציעים פרויקט להתייעלות אנרגטית שעניינו לעשות שתיים, במקום לשדרג את הצ'ילרים הישנים בצ'ילרים חדשים, במקום לשדרג את הצ'ילרים הישנים בגז חדש, אנחנו ממליצים פשוט לאגם את כל המשאבים ולסייע למשק להחליף את הצ'ילרים הישנים בצ'ילרים חדשים עם גז חדש. שדרוג של צ'ילר ישן לגז חדש עולה בערך כמחצית מעלותו של אותו מעלות של אותו צ'ילר באותו אספק. לכן יהיה רק נכון, וכמובן הוא גם כן לא יגיע ל-COP הנדרש ממנו בעתיד. ולכן אנחנו חושבים שגם אנחנו וגם כל מי שבמשק נותן מענקים, בין אם זה משרד התמ"ת או משרד להגנת הסביבה, אנחנו צריכים להתרכז בנושא הזה. אנחנו פה עושים פעולות מרוכזות עם חיסכון גדול. אנחנו בסוף 2011 יצאנו עם קמפיינים של החלפת מכשירי חשמל, כמו שציין חזי קודם. עד היום הוחלפו כ-110,000 מקררים. הפרויקט שנחל הצלחה טובה, אפילו טובה מאוד. פרויקט חולק לשתיים, לאוכלוסייה כללית ולאוכלוסייה מעוטת הכנסה או נצרכת יותר, כאשר הממשלה סיבסדה 30% לאוכלוסייה הכללית ו-60% לאוכלוסייה החלשה. ניסינו לקדם מול האוכלוסייה החדשה גם נושא של החלפת מזגנים, אני חייב לומר לא בהצלחה יתרה, כי פשוט מזגנים אצל האוכלוסייה החלשה, מזגנים בני 7, 8, 9 שנים, כנראה שלא היו בנמצא. אנחנו יוצאים לאחר החגים במבצע של החלפת מזגנים לאוכלוסייה הכללית, כאשר פה אנחנו ניתן סבסוד עמוק אפילו, כל האוכלוסייה תוכל להחליף את המזגנים, יהיו כ-50,000 יחידות, יהיה ניתן גם לקבל כ-3 יחידות תמורת מיני מרכזי. זה לא סוד, ומי שמכיר אותי יודע מה הפילוסופיה שלי, אני רוצה לצרוך את החשמל איפה שאני משתמש בו, ולא אם אני צריך למזג את חדר שינה, אני לא צריך למזג לי את כל הבית. לכן חשוב לי מאוד שיובן שאנחנו מחליפים מיני מרכזי, מאפשרים להחליף מיני מרכזי תמורת מזגנים מפוצלים לכל חדר.
אנחנו לאחר החגים נצא גם כן במבצע לכל מי שיש לו עדיין דוד חשמל בבית וירצה להחליף אותו. אני קורא לכם להקשיב לפרסומים שלנו. כל מי שיש לו דוד חשמל שירצה להחליף אותו בדוד שמש, אנחנו נשמח מאוד אם יעשה את זה. אנחנו מתכננים עוד כמה וכמה מהלכים בין בתחום החקיקה והתקינה והאכיפה ובין בין במבצעים. כמובן הכל תלוי בתקציב שיאושר או לא יאושר על ידי הממשלה הבאה עלינו לטובה. אני רוצה להודות לכם ולהזמין אתכם באמת להיכנס לאתר שלנו ואו להתייעץ איתנו בכל נושא שקשור להתייעלות, לחיסכון ולקידום של טכנולוגיות חדשות בארץ. תודה.